צהריים טובים לכולם וברוכים הבאים לסמינר של מרכז הידע והמחקר הלאומי בתחום היערכות למצבי חירום. היום יש לנו הרצאה מרתקת, כן או לא יעלה על הדעת, עידן חדש והשלכות להיערכות למצבי חירום. המרצה זה פרופסור אמריטוס הנדריק ברוינס, שהיה הועסק באוניברסיטת בן גוריון בנגב מ-1984 עד יציאתו לפנסיה ב-2016. הוא היה חוקר ומרצה במכונים לחקר המדבר, קמפוס שדה בוקר, וגם לימד במחלקה לגיאוגרפיה ובמחלקה ארכיאולוגיה בקמפוס בבאר שבע. בנושא אסונות טבע באזור הים התיכון המזרחי, פרופסור ברוינס התעסק בהתפרצות הענקית שהיה בהר הגעש בסנטוריני ביוון, בתקופה הברונזה. הוא גילה הוכחות ייחודיות לפגיעת צונאמי קטסטרופלי בקריטין שנגרמה על ידי ההתפרצות הזאת. כדוגמה בתחום הגיאוגרפי אנתרופולוגי, הוא יזם וניהל פרויקט מחקר בינלאומי בנושא היערכות והתמודדות עם בצורת בקרב רועים נוודים באזורים סחיחים בקניה ואצל הבדואים בנגב. הוא היה אורח של The Journal of Contingencies and Crisis Management בגיליון מיוחד על ביטחון מים. הוא פרסם מעל 140 מאמרים, גם בכתבי עת מכובדים כמו Nature ו-Science. הוא קיבל בשנת 2006 פרס מלכותי מסגן ראש הממשלה בהולנד, על הישגיו מחקרים לפיתוח מדיניות ותכנון מקדים לקראת מצבי חירום, ביטחון מים ומזון, וגם עבור מחקרים חדשניים הקשורים למזרח הקדום. עכשיו כגמלאי פעיל, פרופסור ברוינס ממשיך לחקור ולפרסם. מאז 2020 הנדריק הוא ראש ועדת ההיגוי שלנו במרכז הידע והמחקר הלאומי בתחום היערכות למצבי חירום. ויש ביבליוגרפיה יותר מפורטת שנמצאת באתר, כדאי לקרוא. לפני שפרופסור ברוינס יתחיל, דוקטור אלכס אלטשולר ייתן כמה מילות מבוא להרצאה של פרופסור ברוינס. עכשיו דוקטור אלטשולר הוא עובד סוציאלי, המתמחה בתחום היערכות והתמודדות עם מצבי חירום. את התוארים שלו השלים באוניברסיטת בן גוריון, אוניברסיטת חיפה, אוניברסיטת רומא ואוניברסיטת הרווארד, שבה שימש בין היתר עמית פוסט-דוקטורט של קרן פולברייט, ולאחר מכך עמית מחקר בכיר. אלכס אלטשולר חוקר בתחום היערכות למצבי חירום וזכה בעשרות פרסים ומלגות בינלאומיים על העבודה שלו והמחקר שלו. הוא מרצה בכיר בבית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, וחבר בוועדות וגופים רבים, ובהם מרכז הידע והמחקר הלאומי בתחום היערכות למצבי חירום, שבו בעצם שימש כיושב ראש מייסד של ועדת ההיגוי הלאומית עד 2020. הוועדה המדעית של האו"ם בתחום החירום, וכן ועדות מומחים בתחום החירום של המועצה המדעית הבינלאומית. עכשיו לאחרונה אלכס נבחר לחבר בוועד המנהל של האיגוד הבינלאומי של בתי ספר לעבודה סוציאלית, ובהמשך ליושב ראש ועדת פרויקטים בינלאומיים של הארגון. החל משנת 1998, הוא מתנדב בעמותת סלע המסייעת לעולים מכל הארצות במצבי משבר ואסון. עכשיו אלכס, כמה מילות מפתח, ואז נמשיך להרצאה. תודה.
תודה רבה דברה, תודה רבה מיכל והנדריק, ותודה רבה למשתתפות ולמשתתפים הנכבדים. אז ברשותכם באמת 4 נקודות קצרות. אני חושב שהנושא הוא חשוב מאין כמוהו, כואב מאין כמוהו, ולצערנו אקטואלי מאוד מאין כמוהו. כן, אנחנו באקלים ככה ים תיכוני, באירופה כבר מאוד קר, באוקראינה כבר מאוד מאוד קר, והחורף מאוד מורגש, וזה בהחלט מאוד מאוד טראומטי. הנושא בהחלט חשוב מאין כמוהו, אבל אני חושב שגם הפרספקטיבה הרחבה, המעמיקה שפרופסור ברוינס מאמץ, היא גם חשובה מאוד לניתוח הנושא, אפשר לגשת אליו מנקודות שונות, ואני חושב שהפרספקטיבה גם ההיסטורית, גם האנליטית, של פרופסור ברוינס היא מאוד מסייעת להבין את הנושא. הנושא הוא כמובן גלובלי מעיקרו, ויש לו שלל השלכות גלובליות, אבל הייתי רוצה ככה לציין בין היתר 2 נקודות שרלוונטיות אולי במיוחד להקשר הישראלי. אחד היא הנושא של חשיבה והתכוננות למצבי חירום שפחות מוכרים, מה שמכונה בספרות novel crisis, משברים מסוגים שאנחנו פחות מכירים, ומה שקרה לכאורה היה פחות צפוי, לא היינו מעלים על הדעת דבר כזה לפני כמה שנים, ועובדה שהוא קרה. אני חושב שבין היתר זה גם מחדד את הצורך בחיזוק התכנון האסטרטגי, והנושא הזה של תכנון אסטרטגי הוא לא נקודת חוזק משמעותית בתרבות שלנו, ואני חושב שהמצב שקורה עכשיו באוקראינה מצב החירום המתגלגל עם שלל השלכות, הוא מהווה ככה הצדקה נוספת, מדוע כדאי וחשוב לחזק את הנושא של תכנון אסטרטגי אצלנו. נקודה נוספת שהייתי רוצה להדגיש ממש ככה בקצרה רבה, היא הנושא של הלכי רוח, כן? באמת יש הלכי רוח של חרדה ודאגה כמובן באוקראינה, וגם ביטויים פוסט-טראומטיים קשים גם בקרב האזרחיות והאזרחים והפליטות והפליטים שהגיעו לכל רחבי העולם, גם אלינו לישראל, אבל גם ברוסיה יש הלכי רוח הולכים וגוברים של דאגה וחרדה, וזה גם משהו שמאוד משפיע על האוכלוסייה שם. הייתי רוצה לסיים נקודה רביעית ואחרונה, שדווקא בעידן הנוכחי של הסלמה, פרגמנטציה, כיתוב, חשוב מאוד שנפעל כולנו, כל אחד במקומו בהקשרים האישיים והמקצועיים והקהילתיים, להגברת האמפתיה והסולידריות. גם בישראל הגיעו אלינו עשרות אלפי פליטים ועולים מאוקראינה, ויש לנו הזדמנות, כל אחד במקומו ובתפקידיו, לעשות ולו מעט לאיחוי הגשרים ולבניית גשרים כמענה ולו חלקי מאוד לנוכח הטראומה העצומה שמתרחשת אל מול עינינו. תודה רבה, תודה רבה. אלכס, תודה רבה. הנדריק, the floor is yours. אוקיי, תודה רבה, מיכל, כן, יופי. אז קודם כל, תודה רבה להזמנה, לסמינר לתצאה. הנושא הוא קשה, וגם היום הוא קשה, אחרי 2 פיצוצים בירושלים, אחרי זמן רב, ואני רוצה להתמקד בנושא קודם כל על מה שמתרחש בשנה האחרונה בין רוסיה לאוקראינה, וגם לחשוב ביחד על כל מיני השלכות באופן כללי בעולם כולו, אבל גם אחר כך בארץ, השלכות, כן, להיערכות למצבי חירום. ובתמונה אנחנו רואים אנשים בצרה, אפשר להגיד, שבורחים ממקום שנפגע מהמלחמה, ומה שהם צריכים, זה מה שנקרא, כתוב כאן, הם צריכים מקלט, הם צריכים מים, מזון, וגם כאילו דלק או לבישול או לחימום, והנושא של חימום זה מאוד חשוב באוקראינה בחורף,
וגם כמובן עזרה בתחום הרפואה, וזה הכל קשה אם אנחנו מדברים על הרבה אנשים, וגם ברקע, כפי שאתם רואים כאן בתמונה, thinking the unthinkable, כן? זאת אומרת, עשיתי תרגום לעברית, כן או לא יעלה על הדעת, זה פחות או יותר thinking the unthinkable, כן? והכנתי את ההרצאה באנגלית, אז הרבה טקסטים יהיו באנגלית, וחלק אני קורא גם באנגלית, כדי להדגיש מה שנראה לי חשוב, ובין השורות אני כמובן גם אדבר בעברית. אוקיי, קודם כל אנחנו באים ביחד במסגרת של המרכז, הידע והמחקר הלאומי בתחום ההיערכות למצבי חירום. חשוב מאוד שהמרכז הוקם, ונקווה שיהיה המשך מאוד פוריה. אז יש הבדל בין אקדמיה למה שקורה במדינה. מאיזה בחינה? מבחינת אקדמיה, אנחנו רוצים להוסיף ידע וגם מחקר בתחום הזה של emergency readiness. אבל גם מבחינת לאומית, כמובן, היה דירוג, כן? דירוג, ranking, של כל מיני דברים שיכולים לקרות, כן? בקשר למצב חירום בעתיד, ואיך להתכונן לך. כיוון שיש כמובן מגבלות, גם באופן אנושי וגם מבחינת כספית. אז מבחינת הדירוג, צריך להיות מה שנקרא באנגלית foresight. אפשר לתרגם את זה הערכת מצב עתידי, כן? או ראיית הנולד, כן? ובנוסף, אם אנחנו מסתכלים על דברים שכבר התרחשו מבחינה היסטורית, יש לנו את היתרון של hindsight, בדיעבד. ואז אנחנו יכולים לנתח דברים שכבר התרחשו, ואולי לנסות ללמוד מזה. אז קודם כל, נחשוב קצת על המשבר הטילים בקובה, שהיה ב-1962. זה המצב שהעולם הגיע קרוב למצב של אולי מלחמה גרעינית. ואני הייתי כבר חי בזמן הזה, ואני זוכר את זה היטב, כן. ומה שהתרחש, קודם כל, ארצות הברית שם טילים יופיטר, גם באיטליה וגם בטורקיה, מיועד לרוסיה. כמובן, הרוסים לא אהבו את זה כל כך. בנוסף לכך היה פלישה של קובנים שכבר גרו בארצות הברית, וגם בעזרת הצבא ארצות הברית, לקובה, מה שנקרא the Bay of Pigs invasion, כן? ואז קסטרו היה בקשר עם קרושוב, והוא בקש ממני עזרה. והיה משהו ווין-ווין משני צדדים, כי קרושוב רצה משהו נגד ארצות הברית, אחרי שהם הקימו את הטילים נגד רוסיה בטורקיה בעיקר, וקסטרו, פידל קסטרו רצה הגנה של הרוסים נגד ארצות הברית, נגד אולי פלישה חדשה. אז ככה הם הסכימו לכך, ואז בארצות הברית, בקובה, סליחה, התחילו לבנות בסיסים עם טילים, עם נשק גרעיני מיועד לארצות הברית. אז זה היה מצב מאוד מאוד מסוכן, ובסוף הדבר, קנדי הנשיא וגם קרושוב הגיעו למסקנה שצריכים לרדת מהעץ, שניהם צריכים לרדת מן העץ, כן? וכך הם עשו. אז ארצות הברית הבטיח לרוסיה שהם לא מתכוננים לעשות פלישה חדשה בתוך קובה, וקנדי
הסכים להוריד, לקחת את הטילים שלהם מטורקיה. אז ככה העניין נפתר, כן? לשלום, זה חשוב מאוד. עכשיו, אחרי 60 שנה, יש לנו שוב מצב, כן? שפוטין משתמש בנושא של התקפה אולי עם נשק גרעיני. וזה באמת פעם ראשונה אחרי הרבה זמן שמנהיג כזה אומר דברים כאלה. ואוקיי, יש אנשים שחושבים שזה סתם דיבורים כדי להפחית, אבל לא לעשות, כדי להפחית את המערב, כדי להפחית את נאט"ו, כדי לא להפריע יותר מדי באוקראינה, אבל אין אף אחד יודע, אנחנו לא יודעים, וצריכים לקחת את הדברים האלה בכל זאת בחשבון, כן? אנחנו יודעים שלברית המועצות יש נשק גרעיני מאוד מאוד מתוחכם, אולי הכי מתוחכם בעולם. למרות זאת, הנשק הקונבנציונלי שלהם, והצבא הקונבנציונלי, כפי שאנחנו רואים בשנה האחרונה באוקראינה, לא כל כך מתפקד. וזה דווקא מעלה את הסכנה שבעתיד רוסיה אולי עלולה, יכולה להשתמש, במה שאף אחד לא רוצה כמוהו מאיתנו, להשתמש איכשהו בנשק גרעיני, בצורה כלשהי. זה דוגמה של טיל מאוד מסוכן, שהרוסים עשו ניסיון עם זה בשנה האחרונה, בשנה הזאת, באפריל, סרמט, שם הטיל, וזה טיל בליסטי, אינטרקונטיננטלי, שבתוכו יש אפילו עד 20 פצצת אטום נפרדים, שכל אחת אפשר לכוון לעיר אחרת, כן, במרחקים גדולים כמובן. זה משהו מאוד מפחיד, ויש להם את הנשק. כמובן, אנחנו כולם מקווים ורוצים שהוא לא ישתמש בזה, אבל אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. אוקיי, כאשר רוסיה פלשה בתוך אוקראינה, לתוך אוקראינה, ב-21 בפברואר השנה הזאת, לפי הערכתי, יש פרק חדש בהיסטוריית העולם, פרק מסוכן מאוד שהתחיל, כן? קשה לחשוב אפילו על ההשלכות, מה יכול להיות. אז המטרה של ההרצאה הזאת, שאפשר לחשוב ביחד על מה שיכול לקרות, אבל אפילו יותר, מה באמת עומד בתוך המחשבות והתפיסות של רוסיה בעצמה, כן? כדי גם להכין, גם בישראל, אבל גם במקומות אחרים בעולם, תכנון מקדים לקראת מצבי חירום שאנחנו עוד לא הכרנו עד עכשיו, אולי חוץ מהירושימה ונגסקי. זאת אומרת, יש פה, כפי שכתוב באנגלית, multiple dangers of current developments, and matters that are almost unthinkable. אבל אנחנו חייבים לחשוב על הדברים האלה. בכל אופן, המצב הנוכחי הוא המצב הכי גרוע באירופה מאז מלחמת העולם השנייה. שליש של האוכלוסייה של אוקראינה כבר לא גר במקום שלהם, הם עזבו את הערים או את הכפרים למקומות יותר בטוחים בתוך אוקראינה, ובנוסף מיליונים של אוקראינים ברחו מהארץ לארצות אחרות, כן? ומעבר לכך, הפגיעה אנחנו מרגישים בכל העולם, כי יש פעם ראשונה אחרי הרבה שנים, יש פה מין ominous war alert, כן? בין נאט"ו לרוסיה ולהפך, שלא היה הרבה זמן ככה. יש עלייה דרסטית במחירים של הדלק
בכל העולם, ואנחנו מרגישים את זה. יש גם כן מצבים יותר קשים במצב הכלכלי בכל העולם. יש אפילו סכנה למיתון, גם בארצות הברית, גם באירופה. ובארץ אנחנו במצב קצת יותר טוב, כן? זאת אומרת, זה לא רק עניין של אוקראינה ורוסיה, יש הרבה השלכות כבר ביתר העולם. ובנוסף יש את הנושא של מזון, ביטחון מזון, אי ביטחון מזון, כן? גם אוקראינה וגם רוסיה מייצאים הרבה מאוד מזון לעולם, ורוסיה מייצרת הרבה מאוד דשן כימי, שקריטי כדי להגיע ליבולים מספיק גדולים בעולם בשדות החקלאים. בלי דשן כימי היבולים יורדים עד כדי כך שלא יישאר מספיק מזון לאנשים בעולם הזה. אני שואלת השאלה, מדוע רוסיה התקפה את אוקראינה? כי להם יש גם כן פה סכנה מאוד גדולה למלחמה עם נאט"ו, כן? אוקיי, קצת היסטוריה. אם אנחנו חוזרים לתחילת המאה הקודמת, סביב 1900, אנחנו רואים כמפה 3 אימפריות. האימפריה הכי גדולה, האימפריה הרוסית, אימפריה ענקית, שכולל גם את פולין, וגם את רוסיה לבנה, בלרוס, וגם את אוקראינה. ובנוסף יש לנו את האימפריה הגרמנית, ואת האימפריה האוסטרו-הונגרית. זה היה מצב בערך ב-1900. אחר כך פרץ את המלחמה העולם הראשונה. במלחמה הזאת, הגרמנים התקפו את רוסיה, והם הגיעו אפילו עד הקו הירוק הזה. זאת אומרת, הם הצליחו להיכנס עמוק מאוד לתוך רוסיה, וזה כמובן נכנס בזיכרון הקולקטיבי של הרוסים, כן? אפילו שאנחנו, זה המצב, זה הרקע שלהם, כן? אחר כך מלחמת העולם, שוב פעם, גרמניה פולשת ברוסיה, ותוקפת את רוסיה, והם היו רוצים להגיע לקו הזה, הקו המוקף, אדום וירוק, אבל הם לא הגיעו לשם, אבל הם הגיעו עד ללנינגרד, שהיום סנקט פטרסבורג, וכמעט עד למוסקבה, זאת אומרת עד הקו הזה. ואחר כך רוסיה הצליחה, כן, להזיז אותם בחזרה, ובסוף המלחמה הרוסים הגיעו בתוך גרמניה, כן, בתוך גרמניה, אבל הפלישה של הגרמנים פעם שנייה בתוך רוסיה, עמוק בתוך רוסיה, זה כמובן חלק מההיסטוריה שלהם, והם הגיעו, אחר כך נדבר על לנינגרד, אבל סך הכל הרוסים, ברית המועצות לשעבר, הם איבדו 27 מיליון אנשים מתו במלחמה הזאת, 27 מיליון אנשים. זאת אומרת, זה משהו אדיר. ובשנים האחרונות, המערב כאילו מנסה להקטין את התרומה של ברית המועצות לשעבר במלחמה ובניצחון נגד הנאצים. וזה פוגע בהרגשות של הרוסים וגם פוגע בהרגשות של פוטין. עכשיו, בנושא של סנקט פטרסבורג, כן? שם היה בהיסטוריה מודרנית של נניח 200 שנים האחרונות, המצור הכי נורא שהיה. 1.5 מיליון אנשים מתו מרעב. עכשיו אני קורא קצת באנגלית, Leningrad was not prepared for a siege, for מצור. The city had food supplies for less than 2 months. The blockade began in 1941. By November, food rations were just 250 grams of bread a day for manual workers, and only 125 grams
for all other civilians, the equivalent of 3 small slices of bread. The siege lasted 872 days until the 27th of January 1944. בערך 1.5 מיליון אנשים מתו, בעיקר מרעב, ובגלל הרעב אנשים אפילו התחילו לאכול את הגופות של המתים. אז כדי להבין קצת יותר על הרקע של פוטין, אני לא רוצה להבין כאן סימפתיה עבור פוטין, בהחלט לא, אבל זה הרקע שלו. אז הוא נולד בסנט פטרסבורג, וההורים שלו בקושי נשארו בחיים במצור הזה. ואח שלו מת כילד קטן בגלל רעב, כן? אז פה רואים את פוטין שהוא שם פרחים ביום הזיכרון לעניין הזה, שהם בסוף הצליחו לנצח נגד הנאצים, וגם להביא מזון גם ללנינגרד. עכשיו כל שנה ברוסיה, זה בלנינגרד, שוב פעם בסנקט פטרסבורג, רואים את הכביש המון אנשים. מה זה בדיוק? הנה, אז אלה, the portraits of their ancestors, participants in World War II, celebrate Victory Day on May 9 in St. Petersburg, כדי לחשוב על כל האלה שמתו בזמן הזה. זאת אומרת, זה חלק מהקולקטיב, הזיכרון הקולקטיבי של רוסיה. אוקיי, זה חשוב להבין. עכשיו, נחזור קצת לגיאוגרפיה. אז ב-1914, בתחילת העולם הראשון, כן, אתם רואים הגודל של האימפריה הרוסית, פולין היה מה שנקרא autonomous province, וגם פינלנד היה אפילו חלק של רוסיה, אבל גם בתור autonomous province. אחר כך, אחרי המהפכה הקומוניסטית, כן, אז לנין, כפי שכתוב כאן, הכיר בבלרוס ואוקראינה כמקומות עצמאיים יותר, כן, non-Russian Soviet Republics. ואחרי המלחמת העולם השנייה, זאת אומרת, היו כמובן תוספות בוורשל פקט, כן, שהוא חלק מההשפעה הסובייטית, כן, באירופה, ואחרי 91, שהחל את ההתמוטטות של ברית המועצות, אז כל הגוש הזה ירד מהשלטון של רוסיה, וחוץ מקלינגרד, זה מה שנקרא באנגלית אקסקלייב. זה חלק של רוסיה, אבל מחוץ למדינה, אבל זה נותן להם נמל מאוד חשוב וחזק, עם גישה לים הבלטי. גם בחורף קשה מאוד, לא יהיה שם קרח, אז הנמל הזה תמיד פתוח. אוקיי, עכשיו לנושא של מה קרה אחרי 91, כן? אנחנו רואים איך הנאטו התפתח למזרח, כן? 1, 2, 3, 4, 14 מדינות הצטרפו לנאטו אחרי 97, חוץ מבלרוס ואוקראינה. והנה, הנאטו הוקם ב-49, וכמובן כדי להגן על שכל אחד נותן הגנה על השני. מה שמעניין פה להציג, the initial strategy developed by the USA in England after 49 was the limitation of conventional weapons in Europe in order to use immediately nuclear weapons if the Soviet Union would invade NATO countries. זה הזמן שלברית המועצות לא היה כל כך נשק גרעיני, אבל זה השתנה,
כמובן אחר כך הם ירדו מהנושא הזה, אבל פה יש עניין שבדרך כלל לא חושבים על זה. היה פרופסור דיפנהורסט, הולנדי, שכתב ספר In the Shadow of Destruction, The Problem of Modern Warfare. אז הרבה מדינות הצטרפו לנאטו, וככה הוא כותב, Joining NATO implies the risk for a country to become involved in nuclear warfare. However, פה נכנס לתחום של המרכז שלנו, NATO countries usually do not take seriously the logical consequences to build bomb shelters and to take additional measures in the realm of civil defense to protect the population against nuclear weapons. This seems both inconsistent and immoral, even though the financial costs are very large. אולי אתם לא יודעים, אבל בשוודיה וגם בסין, הפיקוד העורף שלהם, הם בנו מקלטים ענקיים מתחת לקרקע, שאפילו יכולים גם לעזור בהתקפה גרעינית, איכשהו. זאת אומרת, אסור להגיד שטוב, אם יש מלחמה גרעינית, כולם מתים, כולם ימותו. זה לא נכון. יהיו אנשים שנשארים בחיים, אפילו הרבה. זה תלוי כמובן בהיקף של המלחמה. ואז יש בתכנון אסטרטגי גם להכין למקרים כאלה, אפילו בארץ. לגבי ה-NATO expansion, ב-97, 50 prominent foreign policy experts, including former senators, military leaders, and diplomats, sent an open letter to the then President Bill Clinton outlining their opposition, התנגדות, to NATO expansion, מזרחה לכיוון של רוסיה. They say it's a policy error of historic proportions. ואני חושב זה היה correct foresight. Conservative political commentator Beth Buchanan wrote in his 1999 book A Republic, Not an Empire, בקשר לארצות הברית, by moving NATO onto Russia's front porch, we have scheduled a 21st century confrontation. וזה בדיוק מה שהתחיל השנה. אני קופץ עכשיו מדי. The current director of the CIA, הוא עכשיו הראש של ה-CIA, William Burns, said in 2008 that for Russia, the accession to NATO, רק רגע, אני פה לא רואה משהו בכלל עכשיו, אוקיי. Ukraine's accession to NATO is the brightest of all red lines. I have not yet found anyone who would consider Ukraine and NATO as something other than a direct challenge to Russia's interest. He said, הוא עכשיו הראש של ה-CIA. אוקיי. וחזרה עכשיו לרוסיה, בזמן עוד לפני הפלישה ב-22 לתוך אוקראינה, כן? אז רוסיה demands NATO roll back from East Europe and stay out of Ukraine. זה הדבר העיקרי בשבילם, מבחינתם. אנחנו לא צריכים להסכים עם זה, אבל לפחות שאנחנו מבינים שזאת הייתה הסיבה העיקרית שלהם, מהמבט שלהם, כן? December 17, 2021, Moscow for the first time let out in detail demands that it says are essential for lowering tensions in Europe and diffusing a crisis over Ukraine. The Russian proposal was sent out in two documents, a draft agreement with NATO countries and a draft treaty with the United States, both published by the Foreign Ministry. זאת אומרת, הם עוד שלחו ניסיון דיפלומטי לפני הפלישה שלהם. יש כל מיני דברים בתוך ההצעות שלהם, effective Russian veto on future NATO membership, the removal of all US nuclear weapons from NATO in Europe,
the withdrawal from multinational NATO battalions from Poland and from the Baltic states and Lithuania, etc. אז אוקיי, ההצעה שלהם, אבל המערב אפילו לא דיבר על זה. לא רצה אפילו לדון בזה. אפילו לא לקח את זה בחשבון. להתחיל כאילו משא ומתן. הם לא עשו את זה. For White House Press Secretary Jen Psaki said Washington would talk to its allies. זאת אומרת, אוקיי, בינתיים אנחנו מדברים בינינו. We will not compromise the key principles on which European security is built, including that all countries have the right to decide their own future and foreign policy. That is a kind of statement שגם רוסיה יכול להגיד על עצמה. Okay, we have also free from outside, we can also do what we want. זאת אומרת, הכוונה כאן שמה שהתרחש במשבר הטילים בקובה ב-62, אז שני הצדדים ירדו מן העץ. עכשיו המערב לא ירד אפילו מילימטר מהעץ. ורוסיה החליט לתקוף, אבל עוד לפני זה, הנה, פרופסור מפורסם בהרווארד, פרופסור סטיבן וולט, הוא גם כותב בכתב העת היוקרתי Foreign Policy. אז הוא כתב בינואר, כן, 22, The situation in Ukraine is bad. זה עוד לפני הפלישה, כן? And getting worse. Russia is poised to invade and demanding airtight guarantees that NATO will never ever expand farther to the east. Negotiations do not appear to be succeeding, and the United States and its NATO allies are beginning to contemplate how they will make Russia pay should it press forward with an invasion. A real war, is now a distinct possibility, which would have far-reaching consequences for everyone involved, especially for Ukraine citizens. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים שהתרחש. אנשים המסכנים באוקראינה, איך הם סובלים עכשיו? זה נורא. אז הוא כותב הלאה, ואלה חשובים גם לסטודנטים, The great tragedy is the entire affair was avoidable, לפי דעתו. אני לא אומר זה ככה בהחלט, אבל לפי דעתו, the entire affair was avoidable. Had the United States and its European allies not succumbed to hubris, wishful thinking and liberal idealism, and relied instead on realism's core insights, זאת אומרת, realism כאן חשוב, the present crisis would not have occurred. Indeed, Russia would probably never have seized Crimea, and Ukraine would be safer today. The world is paying a high price for relying on a flawed theory of world politics, לפי דעתו. אוקיי, אז הוא ממשיך, וזה מעניין באמת לראות איך זה התפתח. NATO enlargement was at odds with US Secretary of State James Baker's verbal assurance to Soviet leader Mikhail Gorbachev, הוא ביקר דרך אגב אצלנו בשדה בוקר, במוכנים לחקר המדבר, אני זוכר את זה, in February 1990, that if Germany was allowed to reunify with NATO, then the alliance would not move 1 inch eastwards. A pledge Gorbachev foolishly failed to codify in writing. אחר כך Baker and others dispute this characterization. זאת אומרת, יש פה סימני שאלה. אבל זה כתוב בהרבה מקורות שזה פחות או יותר מה שהוא אמר. כי צריכים להבין, רוסיה מאוד מאוד מפחדת איכשהו מגרמניה. וכדי להסכים שמזרח גרמניה מצטרפת למערב גרמניה, ושניהם יהיו חלק בנאטו, אז בוודאי שג'יימס בייקר היה צריך להגיד משהו על מנת שהם מקבלים דבר כזה. Okay, the next misstep was the Bush administration decision to nominate Georgia
כמובן לא בארצות הברית, ג'ורג'יה, אלא גיאורגיה, כן, בקווקז, to nominate Georgia ואוקראינה for NATO membership in the 2008 Bucharest Summit. אז פה יש נשיא אמריקאי שאומר, אוקיי, גרוזיה ואוקראינה צריכים להיות גם חברים של נאט"ו. אז זה באמת הכאיב את רוסיה, זה בוודאי. Former US National Security Council official Fiona Hill recently revealed that the US intelligence community opposed this step, but then US President George Bush ignored its objections for reasons that have never been fully explained. The timing of the move was especially odd, because neither Ukraine nor Georgia was close to meeting the criteria for membership in 2008, and other members opposed, including them, בגלל הסכנות. The result was an uneasy British brokered compromise where NATO declared that both states would eventually join, but did not say when. As political scientist Samuel Harap correctly stated, this declaration was the worst of all worlds. It provided no increased security to Ukraine and Georgia, but reinforced Moscow's view that NATO was set on incorporating them. No wonder former US ambassador to NATO, Ivo Dalder, described the 2008 decision as NATO's cardinal sin. שכאילו משפיע עד היום. אוקיי, קצת היסטוריה. The next round came in 2013 and 2014. With Ukraine's economy staggering, then Ukraine President Viktor Yanukovych encouraged a bidding war between the European Union and Russia for economic help. אז הוא נסע מאיפה הוא יכול לקבל עזרה כלכלית יותר טוב. His subsequent decision to reject an accession agreement negotiations with the European Union and accept a more lucrative offer from Russia triggered the Euro-Maidan protest באוקראינה that ultimately led to his ousting. זה היה ההתחלה, מה שקורה עכשיו. US officials tilted visibly in favor of the protesters and participated actively in the effort to pick Yanukovych's successor, thereby lending credence to Russian fears that this was a Western-sponsored color revolution, eventually to get Ukraine into NATO. Remarkably, officials in Europe and the United States never seemed to have asked themselves whether Russia might object to this outcome or what it might do to derail it. As a result, they were blindsided when Russian President Vladimir Putin ordered the seizure of Crimea and backed the Russian-speaking separatist movement in Ukraine's eastern provinces, plunging the country into a frozen conflict that persists to this day. זאת אומרת, עוד לפני הפלישה בשנה הזאת. אז למה פוטין פלש קודם כל לחצי האיים קרים, כן? ועוד כמה אזורים במזרח אוקראינה, בגלל הוא עכשיו חשב, אוקיי, המערב לוקח את אוקראינה ומביא אותה בתוך הנאט"ו. אוקיי, עוד כמה מילים באנגלית. It is commonplace in the West to defend NATO expansion. To defend NATO expansion. זה כאילו מקובל. And blame the Ukraine crisis solely on Putin. The Russian leader deserves no sympathy, as his repressive domestic policies, obvious corruption, repeated lying, and murderous campaigns against Russian exiles who pose no danger to his regime make abundantly clear. Russia also trampled on the 1994 Budapest Memorandum, which provided security assurances to Ukraine in exchange for Ukraine relinquishing the nuclear arsenal it had inherited from the Soviet Union.
כי לאוקראינה היה נשק גרעיני, שהיה עוד מברית המועצות, אבל הם הסכימו להתפטר מהנשק הזה. These and other actions have raised legitimate concerns about Russian intentions, and the illegal seizure of Crimea has turned Ukraine and European opinion sharply against Moscow. If Russia has obvious reasons to worry about NATO enlargement, its neighbors have ample reason to worry about Russia as well. אז זה רקע מאוד חשוב שהם תבינו, חשוב גם להבין את הצד השני, וגם אפילו שגיאות שעשו במערב. כי הפרופסור ולט אומר, היה אפשר למנוע את ההתפתחות הזאת. טוב, מי יודע, זה אי אפשר לדעת, אבל יכול להיות. אוקיי. אחר כך, ממש לפני הפלישה, פוטין, הוא הצהיר את זה על הכוונות ועל המחשבות שלו, כן, ב-21 בפברואר, 3 ימים לפני הפלישה. אז הוא אמר, the NATO alliance and its military infrastructure has reached Russian borders. This is one of the causes of the European security crisis. It has had the most negative impact on the entire system of international relations and led to the loss of mutual trust. The situation continues to deteriorate, including in the strategic area. Thus, Putin אומר, positioning areas of missiles are being established in Romania and Poland as part of the US project to create a global missile defense system. It is common knowledge that the launchers deployed there can be used for Tomahawk cruise missiles, offensive strike systems. Putin will explain that American strategic planning documents confirm the possibility of a so-called preemptive strike at enemy missile systems, התקפת מנע. ופה אני רואה כאן סכנה במחשבה של פוטין. אם באמת הוא חושב ככה, והאנשים לידו, שארצות הברית והנאטו בונים את המערכת הטילים נגד טילים באירופה ובמקומות אחרים, כדי להכין התקפת מנע נגד רוסיה, אז הוא יכול להתחיל לחשוב על דברים דומים. NATO documents officially declare our country to be the main threat to Euro-Atlantic security. Ukraine will serve as an advanced bridgehead for such a strike. טוב, זה מה שהוא אומר, זה כמובן גם פוליטיקה. It's like a knife to the throat, כפי שהוא אומר את זה. I have no doubt that they hope to carry out these plans as they did many times in the past, expanding NATO eastwards, moving their military infrastructure to Russian borders, and fully ignoring our concerns, protests, and warnings. אז יש משהו בזה, משהו מבחינתו. I want to say indirectly that in the current situation, when our proposals for an equal dialogue, כפי שאמרתי קודם, את ההצעות שלהם לדיפלומטיה, on fundamental issues have actually remained unanswered by the United States and NATO, when the level of threats to our country is increasing significantly, Russia has every right to take retaliatory measures to ensure its own security. That is exactly what we will do. זה בדיוק מה שיתרחש אחר כך. אוקיי. התפישה של אוקראינה לפני הפלישה של רוסיה לאוקראינה. הנשיא ורוב העם
חשבו שלא תהיה מלחמה. טוב, חבר'ה, זה עכשיו מגיעים לנושא אחר קצת, בתוך ההרצאה, אבל זה גם חשוב מאוד לקחת את זה בחשבון. ויש לנו זיכרונות פה בארץ. אני זוכר שהייתי כמובן בארץ כבר ב-73, אנחנו צריכים על מלחמת יום הכיפורים, כן? היו גם כן בסוריה וגם במצרים, הרבה חיילים שהתחברו שם עם נשק, ועד הרגע האחרון חשבו, תהיה מלחמה או לא תהיה מלחמה? מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות? בסוף לא עשו כלום עד הרגע האחרון. וזה גם התרחש להפתעתי, כי אני הופתעתי בזה, שזה גם התרחש עכשיו באוקראינה, כן? Imagine you live in Ukraine and you want your country to become a member of NATO. זה מה שהם רוצים. You know that Russia is alarmed about ongoing NATO expansion eastwards, coming rather close to Moscow. כי אוקראינה המדינה הכי מזרחית בתוך רוסיה. Russia has gradually moved some 190,000 soldiers as military equipment near the northern and eastern border of Ukraine. What do you think will soon become a national emergency? אוקיי, הנה כל הדברים האלה. ומה פה foresight? הערכת מצב עתידי של אוקראינה וגם של הנשיא. הנה, human foresight vis-a-vis ominous developments may be surprisingly wrong. אני כבר הזכרתי יום כיפור. The people of Ukraine, including President Zelensky, did not think that Russia would invade their country, despite all the soldiers with military equipment near their borders. עכשיו, חשוב מה שג'ו ביידן אמר, כי זה כמובן כתבה. Los Angeles, President Joe Biden, speaking to donors at a Democratic fundraising meeting, said Ukraine President Volodymyr Zelensky didn't want to hear it. When US intelligence gathered information that Russia was preparing to invade. The remarks came as Biden was talking about his work to rally and solidify support for Ukraine, as the war continues into its 4 months. אז הוא אמר את זה כבר אחרי 4 חודשים אחרי הפלישה. הוא מזכיר את זה. Nothing like this has happened since World War II. I know a lot of people thought I was maybe exaggerating, but I knew we had data to sustain that he, meaning Russian President Vladimir Putin, was going to go in off the border. There was no doubt, Biden said, and Zelensky didn't want to hear it. אתם רואים? זאת אומרת, זה משהו מדהים. עכשיו אני צריך להזיז את זה. אוקיי. אז המלחמה, הפלישה החלה את האזור במזרח בעיקר ובדרום, איפה הפלישה של רוסיה התרחשה. חרסון עדיין קם בידיים של רוסיה, אבל זה כבר לא המצב. וגם כאן באזור הזה, האוקראינים הצליחו, בגבורה רבה, אבל גם בנשק של נאטו, לדחוף את הרוסים מזרחה, כן? למעשה, בחודשים האחרונים, היו כמה שינויים, המצב לא כל כך השתנה, עד כדי כך. אוקיי, נאטו, ארטיקל 5, אם יש התקפה נגד אחת מהחברה של החברים, המדינות, זה כאילו התקפה על כולם, כן? ובוודאי יש פה עניין שזה היה צריך לתת, כפי שכתוב כאן בצהוב, the article 5 is obviously intended as a deterrence to prevent a military attack against a NATO country. אבל אני חשבתי על זה, however, on the negative side, it predetermines the outbreak of a large war. If matters spiral out of control, and some kind of military attack does take place against a NATO country, כי אז הם צריכים להפעיל את ארטיקל 5 ולהגן אחד על השני.
אז זה כבר רסיפי למלחמה גדולה. אוקיי, בדיוק מה שקרה לפני כמה ימים. אני ניסיתי להתקין את ההרצאה הזאת עד היום האחרון, לפני כמה ימים בנובמבר 17, כפי שאתם רואים, פתאום היו דיבורים על טילים שהגיעו לפולין. 2 אנשים בפולין מתו מהפיצוץ הזה. ואז מה שקורה, ג'נרל מרק מלי, כן, the chairman of the joint chief of staff of the ברית, הוא ניסה להתקשר לקאונטרפרט שלו ברוסיה, ג'נרל ולרי גירסימוב, בפאונד כדי לברר מה קורה כאן. האם יש פה מדובר על התקפה נגד פולין, כי אז הנאטו צריך לעשות משהו נגד רוסיה. אז מה קורה כאן? וכדי למנוע ריאקציה מסוכנת, שלילית, אז הוא רצה לברר מה קורה, לדבר איתו. אבל הרוסים לא נתנו לו לדבר איתו. אז זה כבר מסוכן, כן? כפי שכתוב כאן, open lines of communication are vital if we are to avoid the risk of conflict caused by misconception, miscalculations, or mistake. זלנסקי, עם כל הכבוד לגרורה שלו, הוא היה לו בכל זאת בעיה כדי להבין שרוסיה באמת עומדת לתקוף. עכשיו במצב הנוכחי הוא חושב שהוא יכול לנצח את רוסיה. האם זה ריאלי? האם זה ריאליסטי? כן? אוקראין זה מהיום. Ukraine's Zelensky promises victory over Russia on protest anniversary. This is the day of dignity and freedom, marks the pro-European Union process that became known as the Maidan Revolution. על זה דיברנו קודם. ופה רואים את התמונה. אבל האם זה באמת ריאליסטי, שאוקראינה, אפילו עם נשק של נאטו, אבל בלי, יכול באמת לנצח נגד רוסיה? אני לא חושב שזה ריאליסטי, כן? Some preliminary conclusions. Okay, Russia versus NATO, increasing risk of a large war. A major war in Ukraine and Central Europe, essentially putting Russia against NATO and vice versa, geographically close to Moscow and St. Petersburg, פעם שלישית, אחרי מלחמת העולם הראשונה, אחרי מלחמת העולם השנייה. עוד פעם, הרוסים רואים פה סכנה. כמובן, אנחנו יכולים לא להסכים איתם, אבל זוהי הרגישה האמיתית של חלק גדול של פוטין וחבריו, ואנשים אחרים. Russia demands Ukraine to surrender and not to join NATO. Ukraine thinks it can win from Russia. It wants to continue fighting, recapture the Crimea Peninsula, while demanding increasingly powerful weapons from NATO. This approach is backed by the USA and NATO, who open to weaken Russia militarily by an exhausting war of attrition in Ukraine. Consequently, the risk of direct warfare between Russia and NATO is growing. NATO, כפי שהיה כתוב לפני כמה חודשים, will increase its rapid reaction from 40,000 to more than 300,000 troops. It includes to deploy a large number of battle groups, units of about 1,000 soldiers in Bulgaria, Hungary, Romania, and Slovakia. Since NATO, זה חשוב מאוד, seems stronger than Russia in terms of conventional warfare, the threat that Russia may eventually resort to nuclear weapons is worrying indeed. הופתענו גם כן, כי הרוסים רצו בהתחלה של השעה לקחת את קייב, אבל הם לא הצליחו. ועכשיו במזרח וגם בדרום, עכשיו גם הצבא הקונבנציונלית של אוקראינה מצליח לדחוף את הרוסים מזרחה. אז אם הם לא מצליחים באופן קונבנציונלי, לך תדע מה שהם הולכים בכל זאת לעשות אולי בעתיד עם נשק לא קונבנציונלי. אני מקווה כמובן שלא, וכולם מקווים שלא.
אבל זה לא אומר שזה לא יכול לקרות. אוקיי, ארצות הברית. רשיה מדיה, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים לטלוויזיה, כן, לערוץ 11, ערוצים אחרים כל ערב, רובם מסתכלים חדשות טלוויזיה, גם הרוסים עושים את זה. אז Russian media has been increasingly mentioning the threat of nuclear war. זאת אומרת, זה משהו חי בקרב הרוסים, as leverage against aid to Ukraine from its allies, from the NATO allies. After Russia successfully tested its Saturn II intercontinental ballistic missile that can hit targets across the ocean, TV hosts openly discussed nuking New York City in April 2022. זה כתבה מכתב עת בארצות הברית, כמעיתון בארצות הברית. עכשיו, מה שמעניין, מבחינת המרכז שלנו, כן, גם ניו יורק סיטי, NYC זה ניו יורק סיטי, releases PSA, the public service announcement, warning city to prepare for nuclear attack. זה היה עכשיו, זאת אומרת, מתי זה היה? ביולי. זה היה כתבה בג'רוזלם פוסט, כן? זה לא סתם, כן? There doesn't seem to be a specific reason why the PSA was issued. They just want New Yorkers to be prepared. אבל תסתכל, מה הם כותבים? זה ממש מצחיק, אבל לא רק מצחיק, זה גם מראה כמה, איך אנשים חושבים על דברים כאלה בצורה פרימיטיבית ביותר, כן? The New York City, הנה, Emergency Management Department, זה לא סתם, the Emergency Management Department of New York City motioned a public service PSA on July 11 that aims to educate New Yorkers and the general public about how to prepare for a nuclear event. Although the probability of this is very low, it is crucial that everyone be aware. New York City Emergency Management specifies 3 steps and procedures to follow to ensure one's safety. Okay, נחשוב שאנחנו מקבלים משהו. Get inside, move indoors, away from any windows, stay inside, close all doors and windows, and move into the basement if you have one. Stay tuned and stay put. Follow media for the latest details and watch for official alerts when it's safe to go outside. זאת אומרת, רואים שהם לא, ממש, זה לא משהו רציני, אבל בכל זאת הם פרסמו את זה, כן? עכשיו, זה מהיום, הכנסתי בתוך ההרצאה הזאת. הנה, הערות של מומחה ופרשן רוסי היום בטלוויזיה במוסקבה. Russian pundits, זה מומחה או פרשן, plot nuclear strike on Kiev. As they say, maybe time we stopped hesitating. זאת אומרת, that Russia stops hesitating. זה מהיום. אז נקרא את זה גם כן. Russian state-controlled media has encouraged the Kremlin to destroy the Ukrainian capital of Kiev in a nuclear strike. Moscow pundits speaking on the Kremlin-controlled network Russia 1 suggested now was the time to trigger a devastating nuclear attack to prevent the war in Ukraine from reaching Russian territory. אתם מבינים? אוקראין, הצבא של אוקראין מצליח עכשיו לדחוף את הרוסים מזרחה, לתוך רוסיה, אז אולי הם מדברים ביניהם, אולי עכשיו הגיע הזמן להתחיל להשתמש בנשק גרעיני, כן? אז speaking on the Russian One network, former Kremlin intelligence agent Leonid Reshetnikov said, an offensive is generally being prepared. Perhaps not one, perhaps 2, or perhaps some kind of raid to see somewhere like Shebekino and Valuki. זאת אומרת שהאוקראינים רוצים לקחת עוד יותר מקומות שעכשיו בשליטה של רוסיה.
we are forgetting one of the West's main aim regarding Russia now is not just to weaken it, but to change the regime. He claimed one of the core objectives of the West was to remove Putin from his position as president of Russia. אולי אנחנו כולם מקווים שזה יקרה, אבל state television host Olga Skabayeva asked, it's just that in the event of Shebekino and Valuki, God forbid, without hesitation, a nuclear missile strike on Kiev? No? As Hamumche Reshetnikov replied, all the time we are hesitating. Jesus, la says, and now the Russian One House interrupts, maybe it's time we stopped hesitating. זאת אומרת, שהם מפסיקים עכשיו להסס ולהשתמש בנשק גרעיני. תראה, זה לא כמובן, זה כתבה. זה מה שהיה בטלוויזיה ברוסיה. אבל זה מראה משהו על איך אנשים חושבים. וגם אפילו מומחים שהיה קשורים לקרמלין. חס וחלילה, אני מקווה שזה לא יקרה, אבל צריכים לקחת את הדברים האלה בחשבון. אוקיי, מה הזמן? אוקיי, יש עוד קצת זמן. עכשיו עוד כתבה ממקס פישר בניו יורק טיימס, כבר ממרץ 22, אז הוא גם כן שואל את השאלות האלה, as Russia digs in, what is the risk of nuclear war? אז הוא אומר, it's not zero. A series of shifts in Russian statements about using nuclear weapons has led some analysts to believe that the Kremlin sees a nuclear exchange as a viable strategy. Okay, a mood of siege and desperation in the Kremlin, growing uncertainty around each side's red lines. As Russia and NATO escalate their struggle over Ukraine, nuclear strategists and former US officials warn that there is a remote but growing risk of an unintended slide into direct conflict. Even in some scenarios, a nuclear exchange. Gamma Secretary General of the United Nations, Antonio Guterres, who made the prospect of nuclear conflict, is now back within the realm of possibility. The fear experts stress is not a deliberate escalation to war, but misunderstanding or a provocation gone too far. That as each side scrambles to respond, spirals out of control. The war in Ukraine heightens these risks to a level not seen since the Cuban Missile Crisis, and in some ways is potentially more dangerous than that. נכון מאוד, כי במשבר הטילים בקובה, שני צדדים הצליחו לרדת מן העץ. עכשיו זה לא כך. אוקיי, הטילים של רוסיה, אז עוד כמה דברים ממקס Fisher by New York Times. Moscow could construe NATO's troop build-up, כפי שאמרתי, ל-130,000 חיילים, or steps of military support for Ukraine as preparations for just the sort of attack that Russian nuclear policy is designed to meet. Both sides know that rapid nuclear strikes could wipe out their military forces in Europe, even their entire nuclear arsenals, leaving them defenseless. This means that both sides face an incentive to launch widely before the other can do so first. Even if leaders believe that the conflict may have begun in error. Okay, as after recent advances in short-range missile technology means that leaders now have as little as a few minutes to decide whether or not to launch. תחשבו, פוטין יושב בשירותים, או ביידן יושב בשירותים, ופתאום הם צריכים להחליט מה לעשות. יש כמה דקות כדי להחליט. This drastically increasing the pressure to launch quickly, widely,
and with only partial information, את התיק המפורסם עם ה-nuclear launch codes, כן? וצריכים להבין, leaders now have as little as a few minutes to decide whether or not to launch. זאת אומרת, זה כמעט כבר, כפי שהטייטל, הכותרת של ההרצאה שלי, כן? זאת אומרת, אנחנו thinking the unthinkable, זה כבר כמעט בלתי אפשרי לנהל דברים כאלה, ואם קורה פה תקלה, אי אפשר לדעת מה יקרה. עכשיו, לכן רציתי להמשיך, עכשיו, אוקיי, המבט העולמי, עכשיו לישראל. רוסיה condemning Israel for the Damascus airport attack. אתם זוכרים את זה, כן? לפני, זה היה ביוני, כן? אז Russia lashed out, כן? ולא אהב את זה, ועכשיו אנחנו בבעיה חדשה, זאת אומרת, זה ברור, יש לרוסיה, יש הרבה מאוד בסיסי צבא בתוך סוריה, הרבה מאוד, זאת אומרת, פה באיור של אלמה, ה-Research and Education Center, פה בגליל, כן, אפשר לראות את כל הבסיסים של רוסיה, אבל זה רק העיקריים, זאת אומרת, יש עוד הרבה יותר מזה. בנוסף, אנחנו מכירים את חיזבאללה, כן? כפי שה-IDF Home Front Command כבר נתן דוח ב-2018, כמובן, הטילים מחיזבאללה, אם יש מלחמה חס וחלילה עם איראן, יכולים להגיע להרבה מקומות בארץ, כן? ואז התוצאה, כמובן, אי אפשר להוריד את כל הטילים, ויהיו הרבה גם סבל בארץ, ובנוסף, hundreds of thousands, זאת אומרת, מאות אלפים אנשים צריכים לצאת מהמקום שלהם למקום יותר בטוח, כן? ולזה אנחנו צריכים להתכונן, לפי הערכתי. זה מאוד חשוב. הנה, התמונה לא כל כך סימפטית, זה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום. הקשר בין איראן לרוסיה, כן, מתחזק ומתחזק ומתחזק. אוקיי, עכשיו למסקנות. conceivable changes, what might be the impact of a large war between Russia and NATO on Israel? Conceivable changes in the strategic and political position of Israel within the international community. Is neutrality feasible for Israel? היום כבר הפוליטיקאים שלנו מנסים איכשהו לא להרגיש רוסיה יותר מדי, ומצד שני גם לעזור לאוקראינה. זאת אומרת, given the dominant military position of Russia in Syria on its northern frontier, while the chief NATO country, the USA, provides Israel's most military and economic support. אז אנחנו בבעיה. בנוסף, מזון, essential food grain imports for Israel. עוד פעם אומר, your internet connection is unstable, אבל זה ממשיך בינתיים. בארץ, 90% מהמזון העיקרי אנחנו מביאים, קונים מהשוק העולמי, ועד לא מזמן 60% הגיע מאוקראינה. אנחנו בארץ לא מייצרים חיטה, וזה המזון הבסיסי, כמעט ולא מגדלים חיטה. אז אני אומר, כבר בהצעה אחרת שנתתי כאן, what Israel has to increase its food grain reserves. המלאי צריך להיות הרבה יותר גדול של מזון, and develop trade relations with grain exporting countries situated outside potential war zones. War risk for Israel is increasing. Iran, Hezbollah, Hamas. Russia has a military presence in Syria and strongly supports Assad. Russia supports Iran, and Iran supports Russia. Iranian drones and perhaps missiles are supplied to Russia for use in its war against Ukraine. Iran is dramatically increasing the amount of enriched uranium, getting ever closer to the production of nuclear weapons. A future collision
between Russia and Israel is in the realm of possibilities, לצערי. And I get home from the command, כבר שמעתי על הסכנה מחיזבאללה. Many rockets and missiles will then be launched into Israel. Thousands of homes will be hit and hundreds of thousands of people are expected to be evacuated from their homes. As לכן, Israel has to prepare emergency shelter, miklat, in safe areas. איפה לדבר על זה? For hundreds of thousands of people involving temporary housing, tents, caravans, water supply, ביטחון מים, אי-ביטחון מים, food supply, fuel for cooking and heating, medical care, possible use of nuclear weapons against Israel at some point in the future cannot be ignored. לצערי. Contingency planning needs to be developed to have safe alternative water resources. עכשיו למתקנים ליד החוף, כן? שנותנים לנו די הרבה מים, אבל המקומות האלה פגיעים, לטילים, אז צריך להיות אלטרנטיבה של מקורות מים. הנה, מה שקורה עכשיו באוקראינה, אין להם אנרגיה, אין להם הספקת מים, כל המסכנים, תסתכלו, מנסים למלא מים באיכשהו, באיזו עזרה, אם יש משהו קיים, אבל זה דבר נורא חשוב בדיוק בנושא של המרכז שלנו, כן? להיערכות למצבי חירום, אבל זה גם צריך להיות בארץ. ובסוף, הנה, הגיע הזמן להפסיק לטמון את הראש בחול, להביט על האופק, לקבוע מדיניות רצינית ואחרית. תודה רבה לכם. הנדריק, זו הרצאה מאוד מאוד חשובה. Very, very sobering ומרתק, ובאמת ההבנה של קונטקסט ותקשורת והידע על הידע של היסטוריה ומניעים, וכמובן זה מביא אותנו לאיך שאתה סיימת את זה עם היערכות. חלק מחקרי המרכז באמת התעסקו אתה זוכר בשלב של דמדומים אחרי רעידת אדמה, שזה אבל זה בעצם temporary, כן, זה חלק מה-infrastructure, temporary housing, water supplies וכו'. בקיצור, אני לא אקח עוד זמן, כי יש לנו רק עוד כמה דקות. האם למישהו יש שאלה, הערה, גם מהכיתה? יש לכם בכל זאת את הסילבוס גם כן, אז אפשר לקרוא את זה עוד פעם בשקט. השקפים. כן. השקפים. אוקיי, מצוין, אני אשים אנחנו כמובן נפרסם את השקפים, וזה יהיה ביוטיוב. פשוט קשה לסיים הרצאה כזאת. נושא מאוד קשה. מאוד קשה וכל כך חשוב. הנדריק, אלכס, תודה. תודה רבה על ההזדמנות. להתראות. תודה רבה, אלכס. תודה רבה, אלכס. ביי.